דודי פטימר הוא צדיק מוזיקה ישראלית, הוא מקטלג אותה, מתעד אותה, מדבר עם מוזיקאים, עם אנשים שעושים את המוזיקה הישראלית לדורותיהם, ותמיד הוא מביא לי איזה ממתק, איזה תופינון או איזה משהו נחמד שאפשר לספר עליו, והוא נמצא במקרה לגמרי כרגע על הקו. שלום לך דודי פטימר. היי קובי, מה שלומך? מה העניינים? איך יכול להיות שבדיוק באותה שעה, בכל יום שישי אנחנו משוחחים? פוקס, אבל בוא'נה, אני אהבתי את הגרסה הרוסית, את השיר הרוסי הזה, זה ממש הוא, נשמע הוא... לי כאילו בובי סולו, נכון. האיטלקי שר ברוסית. איזה קול יש למוסלים הזה, אדיר. חבל על הזמן. כן, לגמרי. אז מה תביא לנו? כן, אז באתי לדבר על זמרת משנות ה-50 וה-60 בשם קרמלה קורן. קרמלה קורן. כן, קרמלה קורן, קרמלה קורן ביזמן. היא הייתה באמת זמרת פופ, פופולרית בשנות ה-50 בישראל. למעשה, יש איתה סיפור מעניין, כי בתקופה היא, בשנות ה-50, היה לנו את העידן של הלהקות הצבאיות. Mm-hmm. זה להקת הנחל ולהקת פיקוד מרכז, צפון וכו'. ומי ששר שם, שהיו סולניות, ובעיקר זמרות ששרו עם, עם הרש הזאת, אתה... כן. בתקופה היא. זה היה חובה. נכון, ולצד זה היו גם זמרות שבאו יותר מהרקע של ג'אז. כן. היה לנו, הייתה זמרת בשם אריקה רוסי, ועדנה גורן כמובן. ברור. ומי ששר ג'אז, תויג ישר לתזמורת חיל אוויר, של אריך טייך, כי שם זה היה מוזיקה קלה ומוזיקה של ריקודים. כן, לא היה, לא היה רש בחיל האוויר. נכון, לא היה רש. אז קרמלה קורן, כמו עדנה גורן, הייתה בתזמורת חיל אוויר סולנית. היא הולתה אחת הסולניות הראשונות של תזמורת חיל אוויר, ושם למעשה היא נחשפה לכל העניין הזה של מוזיקת ג'אז ומוזיקת סווינג ופופ. כל מיני סול ו-R&B של אותם ימים. נכון, מדובר על סוף שנות ה-50, תקופה מאוד מאוד נאיבית, שהכל היה מאוד טרי וחדש בעולם המוזיקה בארץ, לפחות המקצבים האלה. וקרמלה התחילה לשיר כל מיני שירים בעברית, היה לה שיר בשם אין לי מזל, שיר כזה חביב, וקאברים לכל מיני שירי פופ מהמצעדים של אז, של מצעד הבריטי ומצעד הבילבורד האמריקאי. פעם זה היה, פעם, אגב, אני מספר למאזינים שלנו, שפעם זה היה מאוד מאוד מקובל להקליט את להיטי התקופה בשפה שלך. זאת אומרת, אפשר למצוא את כל להיטי שנות ה-50 בשוודית, בעברית, בגרוזינית, ביוונית. כולם הקליטו כזה מחדש והוציאו מין עטיפות כאלה פופיות, ואני מת על זה, כי פתאום אתה מתחיל להבין את התרבות האמריקאית או האנגלית דרך עיניים של איזה... של איזה, לא יודע מה, רומני. חדוק שריר כזה. כן, פתאום אתה אומר, וואו, איזה מגניב, איך הרומני הזה שר את זה, זה מהמם. אני מת על זה. זה ממש, זה מה העדה של המוזיקה שאני הכי אוהב. כן, אז זו, ככה בעצם הגיע הפופ, המוזיקה בחול, הסאונד מחול, לישראל, דרך הקאברים האלה. כן. וכרמל הקליטה כמה קאברים כאלה, ואז, כמו שקרה, נגיד, לנחמה הנדל, שהייתה אז בצמד עם רן אלירן, רן ונמה, בא לארץ את סליבן, שהוא היה, מלכי הטלוויזיה, מלכי תוכנית הטלוויזיה מספר אחת בארצות הברית. Mm-hmm. הוא למשל עירך את אלוויס פרסלי, את הביטלס וכל זה, והוא חיפש טלנטים לתוכנית שלו מישראל. והוא לקח את התלב מקרמלה. אגב, דיברנו בעבר על חנה ארוני, אז גם אותה הוא לקח. נכון, הסליבן הזה היה ממש צינור של תרבות ישראלית לתוך האמריקניזציה. נכון, ברגע שאתה שם, בתוכנית פופולרית, כל העולם רואה אותך, ואז mm-hmm. ישראל נתפסה כמשהו אקזוטי, משהו, הפולק הישראלי נתפס כמשהו מיוחד. וקרמלה התחילה לפתח קריירה בגרמניה, ובשוויץ, ובאוסטריה, באירופה, ולחתה באמת להצלחה... נעה שם, היא שיחקה בסרטים, תוכניות, סיבוב הופעות עם קליף ריצ'רד, מה צריך יותר מזה, שהוא אז היה בסיור. וואו, סיבוב הופעות עם קליף ריצ'רד. כן, בתקופה שהוא היה עם השדוז, ואפילו ייצגה את אוסטריה, שים לב, את אוסטריה ייצגה באירוויזיון. היא ייצגה את אוסטריה באירוויזיון ב-63? ב-63. יאללה. אגב, גם אסתר עופרים ייצגה אותנו באירוויזיון. לפני שאילנית באה וייצגה את ישראל, היו זמרות ישראליות שייצגו מדינות אחרות. מדינות אחרות, כן. ובכלל, אז קרמלה פיתחה קריירה מאוד מאוד מצליחה שם בחול. היא התחילה להקליט בשלל שפות, בספרדית, בגרמנית,
בכל מיני שפות כאלה, באנגלית, ומאוד מאוד הצליחה שמה. ולמה אני בחרתי להביא אותה? כי יש לה אלבום שהקליטה בשנת 74, דווקא בעברית, אחרי שהיא הייתה הרבה שנים בחול, היא היום גרה בפלורידה. כן, היא כבר לא שרה, כי עברו הרבה שנים. היא בטח שומעת אותנו, כי אני אחרי השיחה שלנו על חנה אהרוני, קיבלתי ממנה טלפון. אני נראה לי, אני מצפה לטלפון מקרמלה קורן. כן, כן. אז בקיצור, אז היא הקליטה ב-74 אלבום עברית, של שירי ברט בכרך, שהוא באמת אחד המוזיקאים הנדרים, וכל האלבום הזה עובד מוזיקלית על ידי משה זורמן, חשוב לציין, ויוסי בחר כתב את כל הנוסחים העבריים. אז יש שם כל מיני קאברים לסי ליטל פרייר של אריטה וכו', ואני בחרתי שנשמע את גרסה עם פטר קרמלה. כן, ווק און ביי של דיון וורוויץ', שזה באמת שיר מהמם. נכון. אגב, רק לציין שגם עדנה גורן הקליטה באותה תקופה בערך גם גרסות עבריות לשירי בכרך. זה משום מה, כמו שציינת, ישראלים אוהבים עוד. אז עדנה גורן, קרמלה קורן, זה כאילו... הם האופרה וירדנה של של הג'אז, של הג'אז ו-R&B, של הנישה של תזמורות חיל האוויר. כן, ונציין גם את ציפור האנוך, שגם... נכון. אז בואו... איך שכחתי את ציפור האנוך? איך שכחת? תגיד לי, הקליט אפילו שיר עם יורם ארבל. אתה מבין. אז אנחנו נשמע את לך לאט, שזה באמת ביצוע יפהפה מלא סול, של קרמלה קורן. מעניין אם הם שמרו את התוצרה שעושה... טן. טוב, אני סקרן. אז דודי פטימר, תודה רבה לך שאתה כל כך כל כך משמר את המוזיקה הישראלית ומרצה עליה ומספר עליה. ברוך תהיה ושבת שלום ומבורכת ותאימה לך. תודה לך. תודה רבה. ביי ביי. ביי. אם תצא אל דרך החיים הארוכה אל תמהר לך לאט, לך לאט. הזמן שלך הוא הפיתויים רבים, המשך ללכת, הדרך תוביל כבר ישר אל תוך חדרי ליבי. רק לך לאט, רק לך לאט, רק לך לאט. רצופה הדרך מכשולים ותחנות, אל תעצר, לך לאט, לך לאט. יש זמן בשפע ואלילת החטא, בכל מלכת, הנחלה וברכיש בדרך, אין לי מנפשי, רק לך לאט, לך לאט. רק לך לאט. אם תצא אל דרך החיזור הרי הצופה באהבות. מה עם החצוצרה הזאת שאני רוצה? הם לא עשו את זה, אין את החצוצרה, איזה בסה. אותי תמצא שם, כל אכזבה הינה תמרור בדרך, אך בו כבר אל שקט בטוח שבתוך תוכי. רק לך לאט, לך לאט, רק לך לאט. כדרך מלך אל סוף המסלול שבחרת בין שתי זרועותיו.
רק לך לאט, רק לך לאט, רק לך לאט.